מה קורה רויאלים? אנחנו בפתיחת ערוץ, פתחתי ערוץ חדש, גוד רויאל, יהיה בו הרבה תוכן של קלאש רויאל, אתגרים, טורנירים, לייבים, מקווה שתהנו. אז כל מי שצופה, אז תיכנסו לקלאן, אני פתחתי היברו רויאל, הוא בטופ 150, קלאן מצוין, קלינצ'סט ביום הראשון. טוב. אז נעשה באטל. ומי שרוצה שאני אכין לו לוגו, באנר, רק שיכתוב לי בתגובות. ומי שרוצה גם שאני אכין לו דק, יש לי עוד משתמש ב-3,500. זה משתמש עם האקאונט הנמוך. אוקיי, אז אני אשים לו ברברים, ואולי אני אשלח לו כאן זאפ, לא, אני אשים אז פרינסס, אני אנסה לשלוח פיירבול, כן. שמנו לו וויץ' עם ספארקי, היה אחלה. אשלח כאן פיירבול, אחלה פיירבול, הפקה לא תעשה מכה. בינתיים אנחנו סוג של תיקו. טוב. שמתי לו את הברברים כדי למשוך את הפקה שלא תשחט לי את הספארקי. אני אשים כאן זאפ. טוב, אז נשים לו כאן ג'יינט, וויץ'. עם ארוז, כמו שאתם רואים, נראה לי המשחק שלנו. וכמשחק שלנו, נראה מה יצא, זה תיבה. אין תיבה. טוב, אז זה היה הסרטון להיום, מקווה שנהנתם, אז יאללה ביי.